אמר יפתח לאנשים אנשי יבש גלעד מדוע באתם אליי עתה כאשר צר לכם ותשלחוני מאיתכם כשאני הייתי אצלכם זרקתם אותי עכשיו אתם באים אליי? מתי אתה מכיר אותי? שיש לך בעיות? עכשיו אתה יודע מי זה ברור עולם? איפה היית עד היום? איפה אתה? רבותיי הקדוש ברוך הוא אבל לא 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 מקבל את האדם בכל מצב אפילו שאתה לא בסדר שלא שלא באת עד היום כל אשר יקרא בשמי בלט אומר רק מי שקורא בשם שלי אני עוזר לו זה לא משנה, אפילו שאתה לא בסדר. אפילו שיש לי טענות אליך, איפה היית עד היום? אבל אפילו עכשיו באת. רבותיי, יש כאלה במקום לבוא עכשיו לרב, גם זה בעלה גדולה, גם זה שהגיע זה בעלה גדולה. יש כאלה שלו עם חלום, הוא הולך לערבייה ביפו, שתעשה לו עם הקפה. הוא הולך לדרוש בבעלת עוב, הוא הולך לדרוש. אתם מבינים? אוי לנו מיום הדין. אחים יקרים! מה לנו כי נלין? תינוקות של בית רבן עכשיו רוצים להקים ממשלה, גנץ רוצה להקים ממשלה שבעים ואחד עם רוב ערבי על ערבים בתוכה תלינו כנורותינו הוא רוצה לסגור את התלמודי תורה הוא רוצה לסגור את הכוללים והישיבות מי יגן עלינו? תגידו לי אין תורה ואין מצווה דמאגנו עליו. אני בטוח שרובכם רוב האנשים שהצביעו לכחול לבן ולליברמן עכשיו עושים באמת חשבון נפש עם עצמם איפה הכניסו את הראש שלהם? על מי הם נתנו משענת? הם הולכים לקרוא בריטים ערבים? תומכי טרור?